וככה כותבת מרעילת הבארות האדומה אלונה קמחי תחת הכותרת תשטות ציאניד, ניאנדרטלים מזוינים ניצחתם. להבהיר, ניאנדרטלים, האדם הניאנדרטלי זה טיפוס מפגר יותר ופרימיטיבי יותר של האדם הנוכחי שאנחנו משתייכים אליו, שקדם להופעת האדם שאנחנו היום ממשיכיו. כלומר, יצור מפגר, פרימיטיבי, לא מוצלח, שכשהופיע האדם שאנחנו צאצאיו, הוא עבר מן העולם. לכך משווה אותנו מרעילת הבארות האדומה אלונה קמחי. ותחת אותה כותרת בזויה ומרעילת בארות, היא כותבת כהי לישנה. לכל עם יש את השלטון שהוא ראוי לו. רק המוות יציל אתכם מעצמכם. ולאחר זמן, זאת אומרת, וזה בהמשך לתשטות ציאניד, ניאנדרטלים מזוינים ניצחתם. והגברת הזאת, הנאורה, שנתנה בדברים הללו ביטוי אינסטינקטיבי למה שהיא חשה ומרגישה, היא הבינה אחרי שנייה עד כמה הרגשות שלה והראייה האמיתית שלה את כל מי שאיננו עבד של הסמרטוט האדום המזוהם, את כל מי שאינו רוצה למסור את הר הבית לאויב הערבי הג'יהאדו פשיסטי, את כל מי שרוצה לשמור על מירב אם לא כל חלקי ארצנו, ארצנו שלנו, זה 4,000 שנה, לגבי כל אלה רואה הגברת מרעילת הבארות הזאת כאלה שראוי להם שישתו ציאניד, שהם ניאנדרטלים מזוינים, שהם אלה שניצחו במערכת הבחירות. ואני שואל אתכם, האם אין זה נכון לומר שזהו יום גדול לעם ישראל, בדיוק כמו היום שאנחנו מציינים אותו כפורים, שניצלנו מהמלטעות האנטישמיות, המזוהמות, הטמאות, הנהלכות של רפש אדום, מרעיל בארות מהסוג של אלונה קמחי, יימח שמה וזכרה. ועכשיו אני רוצה לעבור לסוגיה אחרת שעסקנו בה דווקא בפינה של השעה, בפינת העברית בסיום השעה האחרונה, ואני מתכוון לסקר שתרתי משמע מתחרז עם שקר. ובכן, אני אינני סוקר, מעולם לא סקרתי, ומעולם לא אסקור במטרה לומר מה...